אנחנו ביד שרה רוצים לאחל לכם שנה בריאה ושמחה. שנה שבה תכירו מקומות חדשים ותתניידו אליהם בקלות. שנה שבה תזכרו שהכל אפשרי, ועם קצת עזרה, הכל במרחק נגיעה. שנה של חדשות טובות, שנעמוד בקלות לאתגרים הבאים. שנה שבה נרוץ רק מסיבות טובות, ותמיד נהיה עם יד על הדופק. אנחנו כאן ביד שרה נעשה הכל כדי שתהיה לכם שנה טובה מתוקה ורק בשורות טובות.